עמית סגל חוזר. זוכרים שהוא היה מכין סרטונים על ההפיכה המשטרית? מחרטט, ברצינות, עם חולצה מכופתרת וטון סמכותי. אז הפעם הוא החליט לחרטט על הפסקת המלחמה, ובתכלס הוא העלה סרטון שקורא לכיבוש עזה. זה הסרטון שאני מדבר עליו. אי אפשר לפתוח טלוויזיה בזמן האחרון בלי לשמוע את הבכיר התורן קורא לעצור את המלחמה. ומה לגבי מיטוט חמאס וחיסול סינואר? זה אל תדאגו, הם אומרים. תמיד נוכל לחדש את האש. בסרטון הזה הוא מנסה להרבב את הצופים ולומר שהפסקת המלחמה בתמורה להחזרה של החטופים והחטופות ונורמליזציה עם סעודיה היא טעות. הוא מביא כל מיני דוגמאות מהעבר על איך ממשלות ישראל אמרו שאם יתקפו אותנו אחרי שנצא מעזה או מדרום לבנון, אנחנו ניכנס בהם. הנה כל מיני דוגמאות שהוא הביא. בהסכמי אוסלו, כבר אז דנו על נסיגה של כוחות צהל מעזה ולהשאיר שם ארגון חמוש, במקרה הזה אשף. אני רוצה לראות את מי שיעיזו בתנאים האלה לראות אל חיילי צהל או אל היישובים. אנחנו נדע איך להגיב ומה לעשות. אלה שימשיכו להילחם בנו, יפגשו בצהל ובזרועות הביטחון במלוא עוצמתם. נציב בפני העולם עובדה. אנחנו מחוץ לרצועת עזה, ולפלסטינים אין סיבה בעולם לתקוף אותנו. ואם אחרי זה יתקפו אותנו, איש לא יבוא לנו בטענות אם אנחנו נתקוף בחזרה בכל כלי, בכל כוח, מעבר לגבול. לא צריכים להיכנס לעזה בשביל זה. ראיתם? זו דוגמה קלאסית לדמגוגיה של הימין הקיצוני. הוא לוקח מקרים שנוחים לו, משמיט מקרים שלא נוחים לו, ובעיקר מוציא את הדברים מההקשר הרחב שלהם. אז בואו נעשה סדר. קודם כל שימו לב שבאורך פלא הוא שכח את השלום עם מצרים. השלום הזה, שהושלם עם הנסיגה מסיני ב-82, מחזיק כבר יותר מ-40 שנה, ועד היום הוא ההישג הביטחוני והאסטרטגי הגדול ביותר של ישראל. דרך אגב, גם אז אנשים כמו סגל והחברים שלו התריעו שזה תהיה שואה לעם היהודי, וזה סכנה ביטחונית חסרת תקדים לפנות ההתנחלויות מסיני ולהחזיר את השטח. והנה, לא קרה כלום. בכל מקרה, גם לגבי הדוגמאות שהוא כן טרח להזכיר, ההתנתקות והיציאה מדרום לבנון ואוסלו, מדובר במהלכים שמשקפים דווקא את תפיסת העולם ההזויה של הימין הישראלי בכלל, וב-30 השנים האחרונות בפרט בגלל נתניהו הפחדן. הרי אוסלו נקטע באמצע בגלל שנתניהו מסמס אותו, ובגלל שהימין הקיצוני חברים של סגל עשו הכל כדי לעצור אותו, כולל הפיגוע הנורא של הטרוריסט ברור גולשטיין, שטבח 29 מתפללים במערת המכפלה ב-94, והציד גל פיגועים מטורף שגרם לרצח של מאות ישראלים. הנסיגה מלבנון הייתה חלק מתוכנית רחבה יותר של אהוד ברק לשינוי תמונת המצב באזור, כולל שלום עם הפלסטינים ועם הסורים, והוא לא הצליח להשלים אותה כי הממשלה נפלה. ובכל מקרה, גם כמהלך עצמאי, הנסיגה מלבנון הייתה מהלך מצוין. הבעיה עם חיזבאללה היא לא תולדה של היציאה מלבנון, אלא של ממשלות נתניהו הפחדן שבאו לאחר מכן, ולא טיפלו בהתעצמות של חיזבאללה בזמן אמת, מה שאפשר לחיזבאללה לצבור יותר מ-150,000 טילים ויכולות צבאיות כמו של מדינה. וגם לגבי ההתנתקות, הרי ההתנתקות הייתה שלב ראשון בתוך תוכנית גדולה יותר של שרון ואחר כך של אולמרט להתנתק מעזה ולאחר מכן לעשות תהליך של התכנסות ביהודה ושומרון. אבל שרון חלה ואולמרט לא הצליח להגיע להסכמות עם אבו מאזן, צריך להגיד בכנות, בעיקר בגלל אבו מאזן, אז זה לא יצא לפועל. בכל מקרה, גם שם בסיפור של ההתנתקות, אם ממשלות נתניהו הפחדן היו מפרקות את חמאס בזמן אמת, לא במבצע ספציפי פעם בכמה שנים שלא נותן הרבה, אלא בשוטף, כל מידע על מפגש של חמאסניקים שמתכננים טרור, חוטף טיל. כל מחרטה של טילים בעזה שמקבלים עליה מודיעין חוטפת טיל. אם זו הייתה המדיניות, ולא מדיניות שחמאס הוא נכס, שזו המדיניות של נתניהו, אז גם ההתנתקות הייתה מהלך מצוין. בקיצור, מה שעמית סגל מוכיח בדוגמאות שלו, היא דווקא שתפיסת העולם הביטחונית של השמאל הציוני, שאומרת ששלום צריך לעשות לא בצורה חד צדדית, אלא בהסכמים, ושצריך לדבר עם המתונים ולהרביץ לקיצוניים, היא התפיסה הנכונה. ודווקא התפיסה של ממשלות הימין ב-30 השנים האחרונות של התנהלות חד צדדית והתעלמות מהבעיות ומאבק דווקא במתונים ולחזק את הקיצוניים, היא התפיסה הכושלת שהביאה אותנו למצב שאנחנו נמצאים בו. אבל חכו, סגל לא מפסיק. באותו סרטון הוא גם טוען שאפשר ללמוד מהמקרה של יהודה ושומרון לעומת עזה, ולהסיק מזה שדווקא במקומות שבהם אנחנו שולטים אנחנו מקבלים פחות ביקורת בינלאומית. הוא נותן דוגמאות לביקורת שהייתה נגד ישראל. הנה, ברצועת עזה יצאנו, ליהודה ושומרון נכנסנו. אז איפה הייתם מצפים שהיחס הבינלאומי יהיה גרוע יותר? כמובן שביהודה ושומרון, רק שבפועל קרה בדיוק הפוך. ב-2009, שרת החוץ ציפי לבני, לא בדיוק איתמר בן גביר, חומקת ברגע האחרון ממעצר בלונדון בגלל מבצע עופרת יצוקה בעזה. ב-2010, הפגנות המוניות ברחבי אירופה בגלל המשט המרמרה לעזה. אחר כך דוח גולדסטון באותה שנה מאשים את ישראל בפשעי מלחמה, לא ביהודה ושומרון, בעזה. ומה האמת? קודם כל, המקרה של ציפי לבני וגולדסטון זה אותו מקרה
שניהם בגלל מבצע עופרת יצוקה שהיה ב-2008. והמבצע הזה, דרך אגב, קרה כי אולמרט, לא כמו נתניהו הפחדן, עמד באמירה של שרון ואמר, אם יתקפו אותנו, ניכנס בהם בכל הכוח. והכי חשוב, שימו לב, שלמרות שזה היה מבצע אגרסיבי בעזה, והייתה ביקורת, לא הוצאו צווי מעצר בינלאומיים, ולא היה נידוי בינלאומי כמו היום, למרות שלא הייתה לנו את הלגיטימציה שיש לנו אחרי רצח ואונס וטבח של 1,200 אזרחים וחיילים. דרך אגב, עמית אמר 1,500, אני מקווה זה בתום לב ולא רצון עוד יותר להפחית את הצופים. איך זה קרה? כי בניגוד לממשלת נתניהו והכהניסטים, ממשלת אולמרט ולבני וברק, הייתה אחראית. וידע מצד אחד להיכנס בחמאס, ומצד שני לעשות עבודה דיפלומטית בינלאומית, והכי חשוב לא לצאת בהצהרות מטורפות, שסתם מסכנות את ישראל בזירה הבינלאומית, ויש להם אפס תרומה למאמץ המלחמתי. ומה לגבי הטענה עצמה על יהודה ושומרון? כמובן שגם מדובר בשטות. הביקורת נגד הנוכחות של ישראל ביהודה ושומרון בכלל, והביקורת נגד ההתנהלות של ממשלת נתניהו והכהניסטים בפרט ביהודה ושומרון ומזרח ירושלים, היא ביקורת תמידית ורציפה. ביקורת שגם אם לא היה 7 באוקטובר, ולא הייתה המלחמה, הייתה מעלה אותנו בנתיב לנידוי מדיני תוך כמה שנים. אנחנו רואים את זה בסנקציות של ארצות הברית ומדינות אחרות נגד פעילי ימין קיצוני ביהודה ושומרון. אנחנו רואים את זה בזה שארצות הברית כמעט הטילה סנקציות על גדוד נצח יהודה בגלל פעילות ביוש. וכמובן סימון מוצרים ביהודה ושומרון ועוד הרבה מקרים אחרים. לסיכום, סגל כהרגלו לוקח את העמדות הפרטיות האולטרה רדיקליות ימניות שלו ועוטף אותן בסרטון שהוא לכאורה הסברתי, אבל האמת היא בדיוק הפוכה ממה שהוא מנסה לטעון. הפתרון היחידי שנכון למדינת ישראל במצב הנוכחי שנוצר כמעט 8 חודשים אחרי השבת הארורה ואחרי אוסף הכישלונות הבלתי נתפס של הממשלה הרעה הזאת, הוא לקבל את ההצעה האמריקאית ולהודיע על הפסקת המלחמה בעזה בתמורה להחזרת החטופים והחטופות, לפירוז חמאס, הכנסה של כוח פלסטיני ובינלאומי לשלוט ברצועה ונורמליזציה עם סעודיה, מה שיביא גם לברית אזורית נגד איראן וחיזבאללה. ובמקביל ישראל כמובן חייבת לשמור לעצמת הזכות להיכנס בחמאס בכל הכוח אם הוא רק יעז להרים את הראש עוד פעם. אבל הפעם לעמוד בזה, כמו שאולמרט וברק עשו, ולא רק לדבר כמו שנתניהו עושה. ובמקביל לכל זה, ישראל חייבת להתחיל תהליך שבסופו תהיה מדינה פלסטינית. זה לא משהו שחודש או שנה. אבל זה מתבקש, לא בשבילם דרך אגב, בשבילנו, כדי לבצר את מעמדה וביטחונה של ישראל. אפשר לעשות את זה יחד עם הסעודים, ועם מדינות ערב המתונות, ועם האמריקאים, לבנות את המסלול להסדר כזה שבסופו תוך כמה שנים ישראל נפרדת מהעול הזה שנקרא עזה ויהודה ושומרון מצד אחד, תוך שמירה על גושי ההתנחלויות, ושומרת לעצמה גם חופש ביטחוני מלא, ומצד שני מאפשרת לפלסטינים מדינה משלהם. את זה כמובן שממשלת נתניהו והכהניסטים לא יכולה לעשות מסיבות פוליטיות, ועמית סגל יודע את זה. רק ממשלה שפויה ללא כהניסטים וגורמי ימין רדיקלי משיחי, רק ממשלה עם מנדט רחב מהעם ואמון בכוונותיה יכולה ליישם את התהליכים האלה, ולכן ישראל צריכה ללכת לבחירות בהקדם, ויפה שעה אחת קודם.